וואו. שלום תלמידים. אני בוחנת קצת נשק. לפני הרבה הרבה שנים. וואו, יש פה דברים מרתקים. אתם רוצים להצטרף אליי? מה זה החרב הזאת? המגן. וואו, יש פה עוד דברים מעניינים. וואו. מה זה? למי זה שייך? וגם מלכים יש פה, וואו. ומה הם מחזיקים כולם? חוץ מאלה כמובן. מחזיקים פה משהו, נראה לי שזה צלב. אתם לא חושבים? טוב, אם אתם רוצים להרפתקה, אנחנו חוזרים במנהרת זמן לכמעט אלף שנה אחורנית. אתם מבינים מה זה? אלף שנה אחורנית. שלום, שמי לאה ויינברגר, מורה להיסטוריה ומקיף י"ג בראשון לציון. היום אנחנו נדבר על מסעות הצלב. אנחנו נחלק את השיעור שלנו לשני חלקים. בחלק הראשון נדבר מי הם הצלבנים, מה המשמעות של כל מה שהבאתי, חרבות, האם באמת הכל זה חרב, או שאולי יש גם חלק של שלום. נדבר על היחסים בין הדתות, גם של הנוצרים, גם של המוסלמים, וגם יש פה נקודה יהודית. נקודה יהודית שתלווה אותנו לאורך כל הדרך. בחלק הראשון, כאמור, אנחנו נדבר מה זה, למה הגיעו הצלבנים, מאיפה הם הגיעו ולאן. בחלק השני נדבר על ההתבססות שלהם באותה מדינה שלהם הגיעו, ומה קרה להם, ולמה התקופה הזאת היא כולה תקופה של 200 שנה. מה המשמעות שלה עד היום לעולם המוסלמי? וגם לעולם הנוצרי. מוכנים להתחיל? קדימה, בואו נתחיל. היום אנחנו נלמד, כמו שאמרתי, ציר הזמן, נדבר על איפה אנחנו נמצאים. אנחנו נדבר מדוע האנשים האלה נקראו צלבנים, הגורמים למסעות הצלב, הקשיים בדרך לירושלים, הנה, סוף סוף הרמז, ירושלים, על פרעות התנ"ב, פרעות ביהודים, כיבוש ירושלים, חיי היום-יום, וגם נפתור את החידה שנתתי בהתחלה. רואה יש לנו הרבה מה להספיק. אתם מוכנים להתחיל את המסע? שוב, אנחנו מתחילים. קדימה. החידה שלי היא כזאת. מה הקשר בין המקומות האלה שאני מראה לכם? זה מזכיר לנו מאוד מאוד את הטבע, את הנוף הארץ-ישראלי. יואו, כמה הייתי רוצה לטייל גם אתם? עכשיו התחילה אביב, איזה כיף. אבל אנחנו סגורים בבית? לא נורא. בואו נסתכל על, ה... על המקומות האלה ותגידו לי מה הקשר לנושא שאנחנו מדברים עליו, את הפתרון בסוף השיעור. ציר הזמן, על איזה שנה אנחנו מדברים? אנחנו מתחילים ב-1073, כמעט אנחנו מדברים על לפני כ-1,000 שנה. אנחנו נתחיל עם הכיבוש של ירושלים על ידי הטורקים הסלג'וקים, שהיו בעצם מוסלמים, שבאותה תקופה התחילו להגביל את ה... צליינים, אותם צליינים נוצרים שבאו למקומות הקדושים, כן, המקומות הקדושים בארץ ישראל. מה, ארץ ישראל היו פה מקומות קדושים לנוצרים הצליינים? ודאי. למדתם כבר בכיתה ז', או בתחילת השנה, למדתם על ישו. ישו שנפטר ונקבר בירושלים, נמצא בקבר שלו. על פי המסורת, לפני שהוא קם לתחייה ועלה לשמיים, הקבר שלפי המסורת הוא בירושלים, כנסיית הקבר. ולאותו ולא, מקום עולים צליינים נוצרים מכל העולם, כדי להיות הכי קרוב לישו, אולי לנקות את החטאים על הדרך, למה לא? כיוון שאותם סלג'וקים שוברים קצת את ה... סובלנות שהייתה קיימת בעולם המוסלמי, ששלט אז על ארץ ישראל, כלפי אותם צליינים. האפיפיור, או ראש הכנסייה הנוצרית באימפריה הביזנטית, מבקש עזרה מהאפיפיור שנמצא בוותיקן, קראו לו אורבן השני, בוא תעזור לנו. בוא תעשה לנו סדר, שהצליינים שלנו יגיעו בצורה בטוחה לארץ ישראל. ולא בצורה בטוחה, גלע, לא רק בצורת בטוחה, הם יוכלו לעלות בכלל ל... לדע... למקומות הקדושים, בלי לעשות להם יותר מדי בלאגנים, כן? ואורבן השני, כפי שאנחנו נראה, קורא להמוני הנוצרים בעולם, בואו משחרר את קבר ישו, ותכף נראה כמה נענו. בשלב הראשון, מצד הצלב הראשון, בדרך, תזכרו, אנחנו מדברים לפני אלף שנה, לא היו מטוסים, לא מגיעים לארץ מספרד, מאנגליה, מצרפת תוך כמה שעות, אלא זה לוקח לא אחרי ימים, חודשים, עד שמגיעים לארץ ישראל, חלקם ברגל, חלקם רוכבים על חמורים, עוברים או בדרך היבשתית או דרך הים, זה לוקח המון המון זמן. בסופו של דבר, אני לא רק עומדת, אלא אתם רואים, הם כובשים את ירושלים, אפשר להגיד שהנקודה שלנו, או... הסיפור שלו מתחיל כאן, כיבוש ירושלים על ידי צלבנים שהם בעצם נוצרים. הם בשלב הראשון, כפי שאתם תראו, יהיו כאן 100 שנה עד קרב קרני חיטין. זה הממלכה הצלבנית הראשונה, וזה הנושא שלנו. בשיעור הבא נדבר מה קרה אחרי הכיבושים עד שאותה ממלכה צלבנית נופלת ב-1291. כולה סיפור, כפי שאמרתי, 200 שנה. קשקושים מפריעים, קבע שלא. מאיפה הם הגיעו אותם אנשים? אז כפי שאתם רואים, הרוב המוחלט מגיע לארץ ישראל, לארץ הקודש. כאן נמצא קבר ישו. כאן נמצא, נמצאים המקומות הקדושים, לא רק קבר ישו, כל אותם מקומות שבהם ישו חי. ישו נולד, נשיאת ב, אה, המולד בבית לחם, אה, המקומות שהוא גדל כילד, כנער, המקום שהוא אסף את, הח... את ה... תלמידים שלו בטבריה, טבילה בירדן, כל המקומות האלה נמצאים בארץ ישראל ולכן הם רוצים להגיע לכאן ולשחרר את זה משלטון מוסלמי. שימו לב, זה פרט מעניין. בשיעור אחר, שכבר שידרתי כאן, דיברתי על יהדות ספרד. יש גם מסעות באותו זמן גם לכיוון ספרד. זה גם מסעות צלב, אבל זה לא נושא הדיון שלנו. על זה דיברתי בשיעור אחר, ותוכלו לחפש את הנושא שנקרא תור הזהב בספרד. והרקונקיסטה. אנחנו מדברים שחוץ מספרד, מאנגליה, מצרפת, מגרמניה, כולם בדרך, או בדרך יבשתית, או בדרך הים, מגיעים לארץ ישראל. הם מגיעים בעיקר לנמל עכו, או לנמל יפו, ומשם, כמובן, המקום הכי הכי מקודש עבורם זה ירושלים. כל אחד מהקווים האלה מציין בעצם מסלול של מסעות צלב. היו... כמה מסעות צלב, אנחנו מצוינים פה במפה רק ארבעה או שלושה מהם, היה גם מסע צלב למשל שלא הגיע ליעדו, ולכן סופרים, אם אני לא טועה, כשמונה מסעות צלב, הם מסע צלב של ילדים, כן, ילדים בערך בגיל שלכם אפילו יותר קטנים, לא הצליחו להגיע אף פעם לארץ, באיזשהו, לארץ ישראל כמובן, באיזשהו מקום מכרו אותם לסוחרים, ניצלו את תמימותם של הילדים ומכרו אותם לעבדים. אז היו גם אה, מסעות שלא נגמרו בארץ ישראל, ולכן לא את כולם סופרים. עוד נקודה חשובה, שימו לב לערים שאני מציינת כאן, אה, מיינדס אה, טרר, ו... מיינץ, טרר אה, שפייר, במקומות האלה היה גם פגיעה ביהודים, שימו לב, בנקודות האלה היו יישובים יהודים, ופה הייתה פגיעה בדרכם של אותם צלבנים לארץ ישראל. אז למה הם יגיעו לכאן? כמו שאמרתי, אורבן השני מכנס את, ה... את ראשי הכנסייה בכל אירופה, אז לא גילו עדיין את אמריקה, והוא אומר להם בעצם, בואו נשחרר את קבר ישו. ושישחרר את קבר ישו, אני מבטיח לו, אני נותן לו אישור, שהוא שכשיגיע לגן עדן, זאת אומרת, אני מנקה אותו מהחטאים. וואלה, מי לא רוצה באותה תקופה, לפני אלף שנה, להגיע לגן עדן, ישר, כן? האורבן השני חתם, הכל בסדר, מסודר. אז בואו אה, קדימה. אה, אז זה גורם אה, אחד, אה, אבל יש גורמים נוספים, זה גורם דתי. אה, יש גם גורם חברתי. אנחנו מדברים על ימי הביניים, באותה תקופה יש מעמדות. העיקרים כמעט לא יוצאים מהבית שלהם, מהחוזה שלהם, וזו הזדמנות שלהם אולי לקבל שחרור. אגב, יש כל כך הרבה איכרים שכל הזמן מכירים את הדרך, אתם יודעים כמה מה מצחיק? הם עוברים מעיר לעיר באירופה ואומרים, היי, hey, הגענו לירושלים, היי, hey, אנחנו בארץ הקודש. אומרים לאנשים, אז השתגעתם, אתם עדיין, אתם פה בגרמניה, או אתם פה ביוון, אתם פה במקום אחר, כן? אגב, זה לא היה מושגים יוון, גרמניה, היה מושגים של ערים, אבל הם אפילו לא ידעו לאן הם הולכים, אנשים לא היו רגילים בכלל לצאת מהבית. אז זה עניין חברתי חירות. יש עניין כלכלי מאוד חזק באותה ארץ ישראל, איפה שהערבים שלטו שם במשך שנים, יש מסחר, מסחר עם מסין, מסחר עם הודו, ומשם מגיעים כל התבלינים, הזהב, הבדים היפים. זו הזדמנות, יאללה, בשם הדת כבר נצא, נכבוש. זה כבר אה, לא עיקרים חשבו ככה, אלא יותר הסוחרים. יש גם עניין דמוגרפי, באותה תקופה, אני מדברת על המאה ה-11, אירופה אה, מצליחה סוף סוף אה, להתארגן, להשתקם, מספר האוכלוסייה גדל ולכן צפוף שם. בואו נחפש שטחים חדשים. כפי שאתם רואים בתמונה, יש לנו כאן עניין של תבלינים. מה שדחף לפי פר, פרופסור פראבר, יהושע פראבר, שהוא כתב ספר על הצלבנים, ספר רווק כזה, אם אתם רוצים לקרוא אותו, הוא אמר כך, מה שדחף את בני אירופה מזרח המסתכם במילה אחת, תבלינים. בימי הביניים הייתה למילה הזאת משמעות רחבה. בהרבה יותר מאשר בימינו. זה היה חומר לצביעה, וזה שימש לרפואה. אני קוראת רק את עיקרי הדברים. לא תקראו את כל מה שאני כתבתי לכם, לכאן, לכם, נכון? במרכזי אירופה, איפה שיצרו את הטקסטיל, את הבדים, לבגדים. צריכים לצבוע והכול, צריכים תבלינים. אז זה תבלינים. זה שימש גם לבשמים וקטורת, בושם. אני צריכה להגיד שבאותה תקופה בימי הביניים בקושי התרחצו, אז הרבה תב... סוגי תבלינים, זה היה הריח הטוב, הריח, ה... הריח שלפחות תסבול אותי, כן? כשאני מולך. זה שימש גם לקטורת, לפולחן. זה שימש להריג... תבלינים ובדים, שימשו גם להריגי פאר, בדי משי במדמשק. כבר היו ידועים באירופה של ימי הביניים, וכשהם משתקמים באירופה, הם לא גדלים יותר, הם גם מתעשרים יותר, ורוצים גם ליהנות מהעולם המוצף בכל כך הרבה סחורה שיש במזרח התיכון, וזו ההזדמנות. אז יאללה, קדימה. מי יצטרף למסעות הצלם? מעניין, אז אנחנו רואים פה מן הסתם, דיברתי קודם, קודם נתחיל עם איכרים ובני משפחות, רצו חירות, סוחרים אמרנו תבלינים, מוצאים שטח. הצטרפו הרפתקנים, סתם, ידו, טיול, יאללה, בואו נזמן לארץ ישראל. ‫נזמן לשעוד לארץ ישראל, כן. אנשי דעת בשם, כן, לשחרר מחטאים, לתת אה, שירותי דת, ילדים תמימים, או שעם ההורים או שלבד. אה, אני משאירה בכוונה את האבירים, ברוכים, את אותם אבירים, כן, אלה עם החרב. אז הם רוצים אולי שטחים חדשים. מלכים באיזשהו שלב הצטרפו, אחד המלכים הידועים זה ריצ'ארט לב-ארי, כן? אבל היו גם אה, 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 מלכים צרפתיים כמו לואי, לואי התשיעי. הצ אה, הצטרפו גם אה, כמובן סוחרים אה, ודיברתי עליהם. מדוע צלבנים? מדוע נקראים צלבנים? מה הקטע עם הצלב? אוקיי? הצלבנים פשוט היה להם בגד, שהם נשאו עליהם, שהיה על זה צלב, צלב, שחרור ארץ הקודש. פה אני מראה לכם ציור של גויטפריד מבויון, שהיה המלך, או אחד המלכים הראשונים שהיו בירושלים, שעל בגדו, שימו לב, יש, יש צלב עם ארבעה צלבים, עד היום הוא משמש את הסמל של הקוסטודיה. הקוסטודיה, סנטה קוסטודיה, שזה האחים הפרנציסקנים שנמצאים פה בארץ, זה בעצם הנזירים שמייצגים את הוותיקן בארץ ישראל, וזה הסמל שלהם. אם תהיו באחת הכנסות, שנחזור לטייל קצת, ותראו את הסמל הזה, אחת הכנסיות, תזכרו שאיזה מורה דיברה איתכם, מורה מוזרה, האמת, החפושות, כן? דיברה איתכם על הצלב הגדול עם ארבעה צלבים קטנים. אגב, יש לזה משמעות, סיפור אחר. בולטואין, מלך אחר, נכנס לאדסה שזה באזור טורקיה של היום, גם כן, שימו לב, הסמל של הצלב, וזו הסיבה, צלבנים נושאים את הצלב. איזה קשיים היו בדרך? קצת דיברתי על זה, אז אמרתי שהיו ילדים שנחטפו ונמכרו, לא רק ילדים, גם אנשים, אמרו להם, אנחנו לוקחים אתכם לארץ ישראל, ומכרו אותם לעבדים. חלק היה, נגמר להם הכסף, אני אמרתי, גם אנשים עניים הגיעו, משפחות, ילדים, לפחות במסע הצלב הראשון. והיה ח... חוסר במזון, לא בכל מקום הם כבשו, והיה להם שלל, מחלות שהתפתחו תוך כדי, וואו, השיעור עומד להשתיים, טוב. יש עוד ים, אמרנו, מחסור במפות, ידע בניווט, גם על זה דיברנו. גם האוניות טעו וטבעו, כן? טעו וטבעו. על הדרך אמרתי, גם יהודים אה, נפגעו. אנחנו רואים יהודים ב-1096, בשם הקיצוניות הנוצרית, אנחנו הולכים לשחרר את ארץ הקודש, נפגעו גם אה, יהודים. ורק באזור, כמובן זה אזור אשכנז, מה שהיום בגרמניה. אה, באזור שוויר, האפיפיור או הבישוף המקומי נותן להם חסות, ביותר מקומות לא נותנים להם חסות. יהודים עד כדי כך מאוימים. או להתנצר, או אה, מוות, ויהודים מעדיפים להתאבד, כן? סיפור של התאבדות מזכיר מאוד את מצדה, שמצדה קרה לפני זה. והרבה יהודים מעדיפים לשחוט בעצמם את המשפחה שלהם, העיקר שלא ייפלו בידי הנוצרים ולא, ולא ינצרו את הילדים שלהם. וסיפור מאוד מאוד מורכב, סיפור קשה, ומתו רבים על קידוש השם. אגב, בתפילות מזכירים לא פעם קינות, שירי בכי, שירי עצב, שנכתבו על התקופה הזאת. אלפים, אלפים נפגעו ונרצחו, עומד על קידוש השם, בקהילות שאמרתי, והומוס ומיינדס בעיקר, וגם במקומות אחרים. בסופו של דבר, אחרי תלאות ארוכות, זוכרים הם יצאו ב-95' רובן השני קורא להם ב-99' רק מגיעים לארץ וכובשים את ירושלים. הקו קשה, זוועות קרו שם. אתם תראו בהמשך, אני נותנת לכם מטלה שתוכלו להתרשם קצת מה, מה קרה בדרך. שאימהות לא ייבהלו, מה אתם מראים לילדים שלנו בכיתה ז', סרטים כאלה. בחרתי לכם דקה וחצי שלא תראו יותר מדי זוועות, אבל זה מה שהיה. זה היה תוך שפיכות דם המוני. אגב, גם מוסלמים וגם יהודים שחיו בירושלים נרצחו על ידי הכובשים. הממלכה הצבנית הראשונה היא הרבה יותר גדולה מארץ ישראל של ימינו. זה כלל את שטחים מלבנון, שטחים מירדן של היום, שימו לב ים המלח משני הצדדים, שטחים מסוריה של היום, זה כלל את כמעט כל מישור החוף מעזה, כן, כולל את עזה, ועד אזור של טריפולי, עד נדמה לי על גבול סוריה של היום. זה השטח הגדול, זה המאה השנה הראשונות. לא הייתה למתיישבים האירופאים ברירה אלא לנסות. אחרי כל המלחמות, אלא להתאים את עצמם לסביבתם החדשה. הקיץ הארוך והחם לימד אותם כי עליהם ללבוש בגדים שונים. זאת אומרת, ברגע שהם הגיעו לארץ, הם התחילו גם להשתנות. הם התחילו לאכול מזון שונה. אגב, נגלה בשיעור הבא איזה סוג של מזון שונה, הם, הם גילו. הם שינו את סדר היום שלהם. הם התחילו להסתכל לדרכי החיים המקומיות. כל עצב וכל סוחר אשים יילד ביתו בפרע. זוכרים את הסוחרים? הלבוש של המתיישבים נעשה אוריינטלי, מזרחי, יותר קליל ממה שהיה באירופה. כשאוויר לא לבש שריון, רע זה כבד, כן? כן, אתם זוכרים? אז הוא, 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 הוא לבש גלימת מש, ולרוב חבש טורבן לראשו, משהו קל יותר, כן? אנשים קיבלו את הנוהג המזרחי ללבוש שמלה ארוכה, ומעליה מעיל קצר עם קישוטי תחרה. ‫ולעיתים משובצת יהלומים. ‫עכשיו שאנשים יצאו לרחוב היו רעולות כמוסלמיות. זה חשוב לי, ‫כיוון שאני אראה לכם איזושהי תמונה בשיעור הבא. או, oh, למה בשיעור הבא? ‫הנה, יש לנו את התמונה כאן. אתם רואים רעלות, דברים שלא היו מקובלים כל כך באירופה, אלא בדרך אחרת. אנחנו רואים פה שני נוצרים ‫שחקים טריק טראק, ‫שזה משחק שהם למדו אותו, ‫את השש בש מערבים. אז היו גם דברים, קיום הדדי וקיום סבתא. פתרון החידן, אני ארחוק בדקה. מה פתרון החידן? אז אנחנו רואים שהמקומות האלה הם מקומות, כן, צדקתם, בארץ ישראל. הם כולם או מבצרים רובם, או אולמות אבירים במקרה של עכו. כולם נמצאים פה בארץ ישראל. למה ארץ ישראל? לכאן הגיעו צלבנים? פשוט. מטלת צפייה, בשיעור הבא, אפשר להשאיר את השקופית הזאת בהפסקה? במטלת צפייה, זה מה שרשום לכם כאן, אתם סורקים את הברקוד, אתם, אה, מס... כולה אה, סרטון של אה, דקה וחצי, ואתם עונים על השאלות. אילו דמויות של אנשים אתם מזהים בסרטון? הכל כתוב באנגלית, אבל יש מוזיקה. אז אתם צריכים רק להסתכל. מה הם לובשים? מה הם מחזיקים בידיהם? איזו עיר הם תוקפים? כיצד מתייחסים לאזרחים שהם לא חיילים? ניתן לצפות גם עד סוף הסרטון אם אתם רוצים. ולהסתכל על כל החיים שהיו בממלכה הצלבנית, אלו חיים אחרים היו חוץ ממלחמות. אנחנו ניפגש בקרוב. אני מחכה לכם. ביי. חזרתי אליכם. מה לגבי המשימה? הצלחתם לראות את הסרטון? אם הצלחתם לראות את הסרטון, יכולתם לראות שכיבוש ירושלים לא היה דבר פשוט. נשפך שם הרבה דם. הקיצוניות של אותם נוצרים לבוא ולשחרר את קבר הקודש בשם הדת, לא הצדיק כזאת שפיכות דמל. אני לא מאמינה שישו עצמו, כשהוא דגל בדת של שלום, דגל בכך שצריך לרצוח אנשים חפים מפשע, אנשים, ילדים. בכלל הדת הנוצרית היא לא דת של מלחמה, אלא דת של שלום. אז איך זה מסתדר עם המסעות הצלר? זו הנקודה. אם האפיפיור אומר שזה בשם ניקוי החתרים, בשם שחרור קבר ישו, אז כנראה זה מצדיק הכל. זה מה שיצדיק את המלחמות הבאות. שימו לב, באותו זמן גם בספרד מתנהלת אה, מלחמה נגד אה, המוסלמים באותו, אה, באזור שלהם. זאת אומרת, עם אותה מטרה, לשחרר את העולם מהמוסלמים, מהאסלאם. האם זה מצדיק שאיחוד דמים? זאת שאלה, תכניסו אותה כאן, ככה מאחורה. אוקיי, בואו נראה מה נעשה היום. הופ, מישהו מה נתקע לי? למה זה נתקע? אוקיי. Okay. מה נלמד היום? היום אנחנו נחזור טיפה על, על ציר הזמן, היום זה רק השיעור הזה, אני אסתכל שוב על המפה, נתמקד הפעם במסדרים הצלבניים, המבצרים הצלבניים, שקצת יצא לנו להכיר. מה הביא לסוף התקופה הראשונה, ממלכת ירושלים הצלבנית הראשונה, קרב קרני חיתים? מי הייתה הבירה שהחליפה את ירושלים, שירושלים נופלת בידי המוסלמים בחזרה? איזה מפגש בין תרבויות היה, היה באותה, באותו זמן בממלכת אה, ירושלים השנייה או ממלכת הצלבנית השנייה. סיום השלטון הצלבני בארץ ומטלה כיתתית אה, עם המלצה לצפייה. החידה שלי, החידה שלי זה צמח שיש בו משהו לידו, אני אפילו לא אגיד לכם מה זה, תנחשו, שקשור לצלבנים באותה תקופה. וכן הצלבנים שבאו ל... למזרח, לארץ ישראל שנחש... שנחשבת למזרח, למדו המון דברים, גם מבחינת ביגוד, אוכל, אפילו פרחים. אתם יודעים שאני אוהבת מאוד את הספר, שושן צחור. אתם יודעים שהיום שושן צחור נמכר בכל רחבי אירופה. מי היה המקום, מאיפה הם הביאו את השושן הצחור? הם הביאו לארץ. לכן אני נאלצת, כדי למצוא את השושן הצחור האמיתי בארץ, ללכת למקום מסוים, מסוים, מסוים. או בגליל, או בכרמל, רק שם הוא גדל. הוא נכתב כולה על ידי הצלבנים, והוא בא לאירופה והפך להיות שמלה של מריה הקדושה. מי הייתה מריה הקדושה? אמור של ישו. אז זה לא קשור של לשושן צחור למשהו אחר. תחשבו, נחזור על זה בסוף השיעור. ציר הזמן. אנחנו נתמקד בכיבוש, בכיבוש ירושלים, ככה התחלנו את הסיפור ב-1073. אנחנו עכשיו נסיים את תקופת כיבוש ירושלים. נכון? זו הייתה מטלת הצפייה. ונעבור לתקופה שבעצם מובילה לסופה של ממלכת ירושלים הראשונה, ומתחילה ממלכת ירושלים, או הממלכה הצלבנית השנייה, שבסופו של דבר אה, תחזיק מעמד עד 1291. כאמור, הצלבנים הצליחו להגיע לארץ, אם זה בעיר, דרך העיר עכו, דרך העיר יפו, עלו לירושלים. וכבשו את העיר, וכבשו את כל השטח שעליו דיברתי בשיעור הקודם. שתי הממלכות האלה, גם הכתום ה... ואם אתם רואים, כתום חזק וגם הבהיר, מראה את כל השטח בשיא הממלכה, במאה השנה הראשונות. במאה השנה הבאות, השטח יצטמצם רק למישור החוף. ושימו לב למה אמרתי שעכו תהיה הבירה שתחליף את ירושלים. ברגע שירושלים פה, תהיה, זו הממלכה הראשונה, וזאת הממלכה השנייה. ברגע שירושלים תיכבש שוב על ידי המוסלמים, הבירה עוברת לעכו. וזהו, מעכו כבר הדרך לים. אוקיי, אז מי היו החיילים מאחורי הסיפור? מתברר שהחיילים, לא היה צבא, שנקרא צבא צלבני, היה מלך. אמרנו, היה מלך, והמלך כאמור... היה לו חיילים מן הסתם, אוקיי? Okay? היה מלך. אז מי היו החיילים? השאלה מי היו החיילים, וזו השאלה הטובה, הם הסתדרו במה שנקרא מסדרים. אם היו אנשים דתיים, האמינו בדת הנוצרית. במקור הם היו נזירים. כן, נזירים שהתנזרו מכל eh, דברים, כל הדברים הלא קשורים לי, ליום-יום. למשל, לא היו להם משפחות. כן, לא היו להם משפחות. הם חיו ביחד, באחווה. אין קיבוץ כזה. והם ראו שלא משנה כמה הם כבשו את השטח, הם לא יהיו הרבה. והאוכלוסייה המוסלמית הערבית שישבה בארץ, לא פעם שדדה, תקפה את הצליינים. ולכן בשלב ראשון הם החליטו לעשות שתי פעולות. קבוצה אחת של אותם נזירים צבאיים, הם החליטו, אנחנו נגן על עולי הרגל. מאזור יפו עד ירושלים, ומירושלים ומי... לכיוון הירדן. כן, הירדן שם לפי המסורת אבל ישו. כדי שישדדו אותם. זה אחד. הייתה קבוצה אחרת שאמרה, צריך גם לדאוג להם. הרי רבים מהם באים כמעט ללא מזון, אין להם איפה לישון. מה תגידו, מה עם הבתים של הערבים שחיו כאן? <כל>... כן, אבל לא בכל מקום רצו אותם. חלק מהבתים הערבים, האוכלוסייה חזרה לבית, מי שנשאר עדיין בחיים. ולכן צריך לאחסן את הצליינים. הרי אחרי שהצלבנים הראשונים, עשה הצלב, כבשו את ארץ ישראל ואת ירושלים בפרט, התחילו לבוא כמה גלים של עולי רגל, עכשיו היה בטוח, וצריך לאחסן אותם. ולכן קמו שני מסדרים עיקריים, אחד נקרא ה-ospitalרים, מוכר לכם מילה הוספיטל, כן, אתם צודקים, בית חולים. זה בא מהמילה אוספיטיום בלטינית, שפירושה אכסניה בית חולים, ואתם רואים פה אה, את הנזרים, ההוספיטלים נותנים. שירות לאנשים, אם זה כבית חולים או כאכסניה. אגב, הם בכלל דאגו עוד קודם, לפני מסעות הצלב, לצליין, כמה שהם יכלו, רק עכשיו הם גדלו, וגם השלטון היה שלטון נוצרי, זה היה להם יותר קל. המסדר השני שידוע, אגב, אני רואה המון סדרות לאחרונה בערוץ ההיסטוריה, שקשורים לטמפלרים, זה בכלל סיפור מעניין הטמפלרים, הטמפליות אתם אומרים, נראים יותר קרביים כאלה, ואכן השם שלהם בא במילה טמפל, טמפל זה היכל. כך הם קראו בעצם לבית המקדש. כשכבשו את ירושלים ועלו לבית המקדש, היו שם כבר מסגדים מוס, מוסלמים, כן? אחד מהם היה מסגד אל-אקצא, וכיוון שהם השתלטו על מסגד אל-אקצא, מתחת הם שמו את הסוסים שלהם, זה האורבות, שהם קראו לזה אורבות שלמה, ולמעלה הם ישנו. או okay, כן, קראו לזה בעצם הטמפל. כאן היה בית המקדש של שלמה המלך. עכשיו תשאלו, איפה המקדש של שלמה המלך? מה עם בית המקדש השני? של הורדוס המפורסם? הכל נרחב, כן? אנחנו ב-1099, וחורבן של בית המקדש היה בשנת 70'. זאת אומרת, כעבר אה, כאלף שנה מאז זה החורבן, ולכן המוסלמים בינתיים כבר הקימו שם מסגדים, ובאותם מסגדים משתלטים הנוצרים. ובאחד מהם כאמור, הטמפלרים מתיישבים. מסדר זה הוקם כדי להגן על עולי הרגל, הם היו יותר קרבים, שימו לב, איזה חרבות הם מחזיקים, הלוואי אם היה לי את הקסדות האלה שלהם, כן, נראים אמיצים, לא היית רוצה להתקל בהם, תודו, נכון? בדיוק. אבל זה לא מספיק. האוכלוסייה הנוצרית שוב לא גדלה בכמות מספקת, ולכן גם צריך לשמור על... חוף הים, מפני פלישות עתידיות מכיוון הים, כמו שהם הגיעו, של מוסלמים. ולכן מקימים מבצרים לאורך חוף הים, וגם לאורך הדרכים החשובות לירושלים, וגם ליד מקומות מים. אני מאוד אוהבת לבקר בנחל גזיף בצפון, קרוב לעיר נהריה. יש נחל מדהים, נחל שזורם כל השנה, לפעמים יותר, לפעמים פחות, השנה הייתה זרימה אדירה. ובנחל הגזיב, מי שמטייל שם, יש שם מבצר, מבצר מונפור. כן, זה מבצר שנבנה באותה תקופה. אבל יש מבצרים אחרים, אני מזהה פה את ארסוף פולוניה, מי שגר בהרצליה מקיר. והנה אה, מבצר אחר שנקרא כוכב הירדן, אתם רואים חומה מסביב, החיים התנהלו ממש בפנים. אה, זה מה שנשאר מהם, כאמור, אמרנו. התקופה הצלבנית הייתה אה, 200 שנה ונגמרה. והיום כשאנחנו מטיילים ברחבי הארץ אפשר לראות הרבה שרידים צלבניים, ביניהם המבצרים. הכל טוב ויפה, עברו המאה שנה. חיו חיי קיום, כמו שדיברתי, הצלבנים והצליינים והנוצרים שעלו למדו מה מהמזרח, המזרח למד, זאת אומרת מהערבים שחיו כאן למדו גם מהצלבנים. זאת אומרת, היה מעין אה, דו-קיום, תרצו לקרוא לזה שיתוף פעולה, מפגש בין תרבויות. אגב, על הרקע הזה, גם יהודים הגיעו. בחלק השני, כשנדבר על... על מלכת סבן שני, הגיעו לכאן באותה תקופה שתי דמויות חשובות. ואחד מהם הוא הרמב״ם, רבי משה בן מימון, שהגיע מספרד, ושני הרמב״ם, רבי משה בן, אה, בן נחמן. גם הוא הגיע לעכו, ומעכו לירושלים. זאת אומרת, יש כאן מפגש בין תרבויות, לא הכל זה תמיד נגמר באלימות. אבל... בשל סיבות שלא נציין כאן, עלה לגדולה מנהיג מוסלמי שהחליט, אני משחרר את המקום הקדוש שלנו, את המקום שהנביא מוחמד עלה לשמיים. הוא הר הבית, אני משחרר את זה מאותם אה, בוגדים, כופרים, נוצרים, הגיע הזמן. למה? היה לזה גם, רק בקטנה, בק... בקטנה גם הדרך למכה, המקום הקדוש ביותר למוסלמים שבערב הסעודית היום, הוא נתפס, הדרך נתפסה לידי הצלבנים, והיו כאלה שניצלו ופגעו בעולי הרגל המוסלמים. לא יפה, מה שעשו לכם לפני כמה שנים, אל תעשה את זה לאחר. ממש לא יפה. עכשיו, פגיעה זה לא רק לא יפה, ממש רצו אנשים, שדדו. ולאותו מנהיג, שנקרא סלאח א-דין, נמאס, הוא עבר, הצליח לגייס צבא, עבר את הירדן, והתכונן לקרב שנקרא קרני חיטין. זה היה בחודש יולי, שני ביולי. חום אימים, אני לא צריכה לספר לכם מה קורה באזור, ליד טבריה. Mm. ליד טבריה יש הר געש כזה כבוי, שם, שם זה המקום שנקרא קרני חיטים, ושם נלחמו אה, הנוצרים ונוצרים הצלבנים. מן הסתם רובם היו טמפלרים, במסדר הטמפלרי, והמלך, נלחמו עם חרבות, עם קסדות, עם כל הציוד הכבד, בעוד שהערבים הגיעו. כלילים, עם כפיות, צמלות, עם סוסים ערבים, תתארו לעצמכם, עם המון מים, סגרו על, ה... על הצלבנים, הקיפו אותם, ייבשו אותם, השאירו אותם בלי מים, רק אחר כך הוציאו אותם להורג. גם המלך וגם עוזריו, מפקדיו הוצאו להורג. והנה אנחנו רואים פה תמונה. שצוירה אחרי הרבה שנים, שבו אנחנו רואים את המוסלמים מקיפים את הנוצרים בתוך קרני חיטים. כאמור, הפסל הזה הוא פסל שנמצא בעיר ירדנית, קרק, בירדן, סמל לעוצמה של המוסלמים שמשחררים בחזרה את השטח. טוב, בואו נתקדם, הנורא זמן אוזל. יא, נורא כיף לי איתכם, גם לכם, אני מקווה. עכו. אם הפסדנו את קרני חיטינה, הצבא ובס, אחרי כמה חודשים כבר כבשו גם את ירושלים. צלח הדין הוא לא כזה על מנהיג קשה או שרוצה רק לנקום, הוא מאפשר למוסלמים, אל סליחה, לנוצרים, לבוא ולבקר עדיין במקומות הקדושים, אבל לא נותן להם יותר את השלטון. ניסו לקחת ממנו בחזרה את ירושלים, מגיע כאמור המלכים בשם ריצ'רד לב ארי, מגיע ליה אה, התשיעית, מגיעים לארץ, אבל לא מצליחים לכבוש את ירושלים, ולכן הבירה נשארת בעיר עכו. העיר עכו, אתם רואים פה מפה ישנה, מראה את החלוקה הפנימית, עיר מסחר. יש פה תיאור מאוד יפה של ספרדי, שיוצא מספרד ומספר, הוא הגיע לעכו, הוריד את הסחורה, וחוזר הביתה בשלום. בחזרה לספרד. זאת עיר מסחר, מתנהל פה מסחר. האבירים, ההוספיטלרים, מקימים באולמות האבירים, שם חדר האוכל שלהם, אכסניה. הטמפלרים מקימים בקצה אחר של עכו, מכל מיני מנהרות סתרים. אגב, אני ממליצה לכם על סיור, תזכרו, אני אקח אתכם לטייל שם, נסיים את כל הסיפור כאן. וסך הכל, נראה שהכל טוב, אבל יש מריבות ביניהם, בין ההוספיטלרים לטמפלרים. ענייני כסף, תזכרו את החידה ששאלתי אתכם קודם. כמובן ל, מגיע לכאן, יש לנו תזכורת היסטורית, נכונה, ממצא ארכיאולוגי שמאמת שהרמב״ם היה קרוב לעכו, זה חותמות של הרמב״ן וזה מעיד שהוא הביט הרבה עכו, חוץ מהכתוב. בסופו של דבר, בגלל מריבות, חולשה, המוסלמים אה, שהפעם לא, אה, הם לא סלאח א-דין, איזה צבא אחר שעלה אה, לשלטון במצרים, הם נקראים ממלוקים, עבדים לשעבר, שמשתלטו על הצבא ומחליטים את החלק האחרון שעוד נשאר לצבאים בארץ גם לכבוש, כובשים את העיר עכו, הטמפלרים בורחים עם המעט כסף שיש להם, ההוספיטה עם מה שיש להם, ומי שלא מצליח לברוח נופל בקרב. בסופו של דבר, המעוז האחרון היה בעיר עתלית, שם, במחנה עתלית, הצלבנים, הפעם האחרונה שהם נמצאים בארץ. למעשה, הצלב יש משמעות, זה היה 200 שנה. הקשורות למפגש הדתות בכלל שקיים. אני מבקשת מכם במשימה, אוקיי, התחלתי לדבר על המשימה, אבל רגע, שכחתי את החידה. אז הנה גיליתי לכם, מה שרואים כאן זה סוכר. ואחרי מספרים שהצלבנים שגמיגים לארץ, אומרים, מה זה הצמחים האלה הגבוהים? אז אומרים להם, זה קנה, מה, מה עושים? הקנה נותנים להם להיטום, ואומרים, וואלה, טעים! זה סוכר, זה יכול להמתיק לנו כל דבר. ולכן מתחילים להשתמש בסוכר, מפיקים מזה תעשייה שלמה. עד הכיבוש הצלבני לא הכירו את הסוכר, כן, תתפלאו, לא הכירו את הסוכר, ומביאים את זה לאירופה ולשאר העולם. ההוספיטאים והטמפלרים, כאמור, נלחמו על הקמת תעשיית הסוכר והחיטה, הם רבים ב ואמרתי לכם מה קורה בעכו, בסופו של דבר הממלוכים, המוסלמים, משתלטים עליהם. ו... ומה שנשאר לנו זה המטלה הכיתתית. עכשיו אני מגיעה למטלה. אתם מתבקשים לכתוב מכתב לחבריכם באירופה ולספר לו על החוויות שלכם בארץ ישראל בתקופה הצלבנית, אבל אתם חייבים לציין ארבע עובדות היסטוריות. אתם יכולים לבחור את הממלכה הצלבנית הראשונה, אתם יכולים לבחור את תקופת הממלכה הצלבנית השנייה. אתם יכולים לבחור את העיר עכו, אתם יכולים לבחור את העיר ירושלים. אתם יכולים לדבר כיהודי, אתם יכולים לספר את זה כנוצרי, כהוספיטלרי, כטמפלר. מה שאתם רואים לנכון, בחרו את אחת התקופות, כמו שאמרתי, וכתבו מנקודת מבט של נוצרי או יהודי או מוסלמי. את המכתב הלכים לערוך בצורה יצירתית. יצירתית יכול להיות בתוך בקבוק, או לא לשרוף את כל הבית, או איזה מכתב כזה עתיק. ולהגישו לבדיקה למורה להיסטוריה. נתתי לכם פה כמה דוגמאות של צורות למכתבים עתיקים. זהו, אני מקווה, וצביעה אם אתם רוצים, מהסדרה המצוינת, צווארץ הייתה תוהו ובוא, זה פרק של כ-50 דקות. אם הייתי עכשיו נותנת לכם 50 דקות, היו או הורגים אותי, כן? אי אפשר לתת לכם 50 דקות, אבל זו סדרה מעולה, זה יכול לעשות לכם סדר עם כל הדברים שאמרתי, ולעזור לכם בכתיבת המכתב. אז אני מקווה שיהיה לכם נחמד. ושיהיה לכם כל טוב. תודה.